ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כתון את פסים. ויראו אחיו כי אותו אב אביהם, מכל אחיו ישנאו אותו, ולא יחלו דברו לשלום. והחלום יוסף חלום ויגיד לאחיו, ויוסיפו עוד שנאו אותו. ואומר אליהם, שמונה החלום הזה אשר חלמתי. והנה אנחנו מעלמים אלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם, ותשתחווינה לאלומתי. ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו, ויוסיפו עוד שנאו אותו על חלומותיו ועל דבריו. והיה חלום עוד חלום אחר, ויספר אותו לאחיו, ויאמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש, והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגר בו אביו ואמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? בוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. ויקנו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. כן, רבותיי, הפרשה הזאת, וואו, זה אחת הפרשיות בתורה שלנו שהיא מרגשת כל אחד ונותנת לכל אחד באמת הרבה הרבה כיוונים של מחשבה לכאן, לכאן. כמה אמונה וביטחון יש בתוך הפרשה הזו. כמה התבוננות לראות איך הקדוש ברוך הוא מסובב את העולם. עילת העילות וסיבת הסיבות. איך השם מסובב ומסבב דברים שלפעמים אדם חושב, אני מבין, אני יודע, אבל מסתבר שבסופו של דבר, גם אם אתה חכם גדול, מסתבר שאתה לא מבין כלום. כי אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. כשבשמיים החליטו שיקרה משהו, יבואו כל החכמים בעולם וינסו לשנות את המציאות, אף אחד לא יוכל, זה אפילו לא יהיה בדיחה. זה כלום. כי עצת השם לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. יוסף הצדיק, אותו בן זקונים של אבא שלו, שהיה זיו יקונין של יעקב אבינו, בן זקונים שזכה לקבל את כל תורתו של אביו ממנו, אותו ילד שהיה נהיה יתום מאמו, הוא ואח שלו בנימין, היחידים מרחל, עקרת הבית. עבר חיים, מי שהתבונן על החיים שלו, זה משהו שהוא אי אפשר להכיל אותו. חיים קשים, חיים לא פשוטים, חיים קשים מנסו. שנו אותו בבית, היה נרדף. היה אי אפשר לתפוס את זה בשכל, רבותיי, מה זה ההרגשה של אח ששונאים אותו האחים שלו. זה משהו שהוא באמת גדול עלינו. אדם שבכיתה הרגיש שזה מרחק מהחברים, הרגיש כמה זה נורא. אתה אפילו יכול לראות ילד מתפרץ מבכי שהוא מספר לך מה קרה לו בכיתה, אתה בא לך לבכות איתו. אז עשו לו איזה קטע. אבל רבותיי, ילד, בן לאבא, אח לאחים, שמרגיש את המרחק הנורא. ובאמת, לא הייתה לו חס ושלום בחיים שלו שום כוונה זדונית כלפיך. הם חשבו שהוא רוצה להתנסה עליהם. ארוחיים הקדוש כותב, והנה אנחנו מעלמים, והנה כמה אלומתי, והנה, והנה, מה זה והנה כל כך הרבה פעמים. אומר ארוחיים הקדוש, דע לך איפה שכתוב והנה, זה חלום אמיתי, שרואים אותו ממש ברור. גם תראה את אצל פרעה, שחלם בפרשת מקץ, בחלומי והנה. שבע פרות עולות, והנה, והנה, מה זה והנה? חלום ברור. חלום ברור, חלום אמת. והחלום נשנה על עצמו. והאחים חשבו שיוסף כנראה זה אחד שכמו שחזל אומרים, אין אדם חולם אלא מירורי ליבו. מה שחשבת, זה מה שחלמת. חשבת על זה, אז חלמת על זה. אתה מחפש לשלוט עלינו. אתה מחפש להרגיש שאתה מעלינו. רק ידוע, רבותיי, ש... לאברהם אבינו היו שני בנים. אחד זה יצחק, והשני זה ישמעאל. ישמעאל נידח, אף החוצה, ויצחק, כי ביצחק יקרא לך זרע. הוא היחידי. אותו דבר יעקב, שני בנים. יצחק, שני בנים, סליחה. יעקב ועשיו, עשיו אף החוצה, ויעקב נשאר. האחים הבינו שיוסף רוצה לעשות פה גם כן את אותו סיפור. הוא יהיה הנבחר, נמעלה, הוא ימלוך, הם השתחוו לו, והם כולם יעופו החוצה מהמסגרת. הם הרגישו את יוסף כרודף, כאחד שרוצה להוציא אותם מנחלת אבותיהם,
לזרוק אותם מההיסטוריה, מה שנקרא. הם הבינו שיוסף זה אחד שממש ממש לא רוצה בטובתם. חלילה. משהו שמעולם לא היה. והראיה גם, תראה שהוא מספר את הסיפור, מה אתה חושב מספר את זה עוד פעם? והגר בו אביב, אבא שלו כאילו לא מבין, בוא נה, אתה רואה בחלום הראשון מה, איזה פרצופים עשו לך. מה אתה חוזר על זה? הצדקות והאמת של יוסף היו כל כך גדולים שהוא... הוא סיפר את זה בכזאת מימות ואמת ש... חבר'ה, אני לא מבין מה אתם רוצים, מה אני שר החלומות, מה אני שר החלומות? מה שנתנו לי, אני אספר לכם. הוא לא הרגיש חלילה איזה, אם היה מרגיש לרגע באמת הרגשה שכביכול חלילה הוא רוצה לשלוט עליך, הוא לא מספר את זה בכלל. הוא סיפר את זה בשיא הטבעיות. אבל האחים שלו ראו את זה בדרך אחרת, מאחר שבאמת ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, וזה לא היה חלילה מחמת זה שהוא רצה לספר את דיבתם, אלא הוא רצה באמת לתקן אותם, שהוא ראה אצלם דברים שהוא היו נראים לו תמוהים. הוא לא הבין אותם נכון, אבל זה צריכים לדעת רבותיי. זה צריכים לדעת. שמה שקרה בין יוסף לבין אחיו רבותיי זה אנשים גדולים. אנשים גדולים ועצומים שאין לנו השגה בציפורני רגליהם של שבטי העדות לישראל. והכוח הגדול שלהם. הכוח הגדול שהיה בהם רבותיי זה, כמו שנראה בסוף, זה הקטע של הלהודות. של להבין את המציאות. של להבין את הטעות, כמו שנראה בהמשך. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שבעולם שלנו יכולים להתחולל מול העיניים שלנו דברים שנראים לכאורה תמוהים. יעקב אבינו, תסתכלו עליו. לכאורה אין שכל, אין היגיון, מה הולך כאן? אלא בן אדם גדול וענק שאי אפשר לתאר, שלימו דאבהן, השלם שבאבות, יעקב אבינו. עובר צרות שאי אפשר לתפוס בשכל אנוש, אין לו רגע מנוחה בחיים שלו. לא שלבתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז, לא שלבתי מיסב ולא שקעתי מלבן ולא נחתי ממדינה ויבוא רוגז, גפץ עליו רוגזו של יוסף. רשי על המקום, מה מביא לנו? וישב יעקב, ביקש יעקב ואבינו לשב בשלווה. קפץ עליו רוגזו של יוסף, אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיים לצדיקים מה שמצחקה להם לעתיד לבוא לעולם הבא, עוד רצים לשבת בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אין לו מנוחה בחיים שלו. הוא נרדף ונרדף ונרדף בצרות שלא נתפס בשכל אנוש. אנחנו תמיד חושבים, בוא נה, אם אני אצדיק, בטח יהיה לי שקט. הלו. העולם הזה, רבותיי, אמרה אומרת בסוף מסכת ברכות, צדיקים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שנאמר, ילכו מחיל אל חיל, לראה אלוהים מציון. הוא כל הזמן מדרגות של עלייה. אצל הצדיק הניסיונות, הם חלק מעבודת השם שלו. שמה אני שם אותך פה? שזה אתה פה. אז הקדוש ברוך הוא עושה לו עוד ניסיון, ועוד קושי, ועוד קושי. ומעלה את, את, את רף הקושי כדי להראות לכולם, תסתכלו איך הוא עובד אותי, לא רק שקל לו. תסתכל איך הוא עבד את הקדוש ברוך הוא בזמנים הקשים. תסתכל איך הוא עבד את הקדוש ברוך הוא בימים הרעים כביכול. הרעים שכביכול היה לו, לא יכול יותר. יעקב אבינו נרדף. עם צרות ואיסורים, אין לו שקט רגע. והנה רבותיי, עכשיו זה הצרה הגדולה ביותר, זה צרת יוסף. אין דבר יותר נורא מזה. 22 שנה בלי הבן הכי הכי אהוב שלו. 22 שנה בלי הבן שלו שהיה... רבותיי, היה בית יעקב אש, יש רשי גם בהמשך, שרשי מביא פה, וישב יעקב, אומר רשי, אחרי שסיימנו את פרשה הקודמת, אתם יודעים איך הפרשה הקודמת הסתיימה? הביא לנו את כל אלופי עשיו. אלוף מגדיאל, אלוף עירם, אלוף מבצר, אלוף מגדיאל, אלוף חלווה, אלוף שלווה, אלוף חלווה, אלוף במבה. אתה יודע כמה אלופים אתה מסתכל ואתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? וכולם הריות, זה אלופים. אלוף עמלק, אתם יודעים... מפחיד! יעקב אבינו מסתכל עליהם, אומרים חז"ל, מסתכל על כל אלה ואומר, ריבונו של עולם, מי יכול לחלה את כל אלו? אלה כל אלו רוצים לקום על הבנים שלי, מי יחלה אותם? אומר רש"י, אומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? הפחמי הזה, פחמי זה נפח. הפחמי הזה, נפח, בימינו תקרא לזה נפח, תקרא לזה רתח, עובד עם, כן, עם רתחת, מכין כל מיני דברים כאלה ואחרים, איך קוראים לזה? מסגר. מסגר. זה המסגר.
אומרים חזל, הנפח הזה רואה איזה גמל פשטני. פשטני זה אחד שנושא פשטן. היום הרבה אנשים לא יודעים מה זה פשטני. לא יודעים מה זה פשטן. פעם שהיינו ילדים, מי לא ידע מה זה פשטן? כל אינסטלטור היה הולך עם פשטן. היום אין לו פשטן, הוא היום הוא לוקח עליך טפלון. אבל אינסטלטור שמחשיב את עצמו עד היום הולך עם פשטן. למה? אין לך חומר יותר טוב מזה. זה החומר הכי אמיתי. כשהיינו ילדים, גם האנשים היו שמים פשטן, היו עושים בפורים, עושים זה זקן. אבל זה היה סכנת נפשות. למה? ניצוץ אחד, בר מינן. איזה אחד הביא, גדח פיקות או קפצונים, ירחם השם, כל הפנים שלו עולות באש. זה הפשטן הזה. גם מי שזוכר שהיינו ילדים, לא היה פצפצים באתרוגים. אתרוג היה עטפים אותו עם פשטן. ככה היה העולם. היום אתה אומר אדם פשטן, אומר, מה זה פשטן? היום אנשים לא יודעים כלום. פעם היה עולם, ראית העולם. היום פשטן יודעים מה זה. אז הפשטני הזה הולך עם גמל עמוס פשטן עד לתקרה. והוא עובר בתוך המבוא של הרחוב, שיש שם גם תקרה. והפחמי הזה אומר, ריבונו של עולם, כמה פשטן. מי יכול לכל הפשטן הזה? אחד בא לוחש לו באוזן, אמר לו, תגיד לי, אתה אבא, אתה מסתבר? אתה שואל? אתה שואל מי יחלט את הפשטן? ניצוץ אחד יוצא מהמפוח שלך, אין פשטן. על זה נאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש וליהט אותם. זאת אומרת, רבותיי, אני יכול לראות, וואו, מה שנעשה, אימא לי. איזה עוצמה, איזה כוח, איזה חזקים, תראה את הגויים. תסתכל מה שקורה באיראן. הם מתקדמים לעבר האטום. ותסתכל מה קורה בעולם, ותסתכל. אנשים נבהלים. אני סיפרתי לכם, פעם אני באתי לפה יום שלישי אחד. יש כאלה תמיד, החכמולוגים הגדולים. שהם אוהבים תמיד לדבר הרבה, אז הוא בא אל הרבה. כבוד הרב! אתה יודע? תתעוררו! הוא באמת צריך להתעורר. צריך תמיד להתעורר, לא רק באלול. כל השנה צריך להתעורר. צריך קפה טורקי טוב ולהתעורר. אז הוא אומר לי, לא, אתה לא מבין מה אני אומר. תסביר, אז אני אבין. תגיד לי, אתם יודעים? אני אומר לכם, לפני זה 12 שנה. פרס, איראן, הולכים להוציא אטום. תתעוררו. מה אתה אומר? כן. גם אז באנשים חלמו בזמן השואה, ותראה מה קרה בסוף. תתעוררו. תדעו, יו, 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 איזה נורא והיום מה שאתה אומר. אני רואה שאתה מתחיל להבין, אמרתי לו, בטח אני מבין. נורא והיום. מה עשינו עד היום? עד היום השם עזר לנו, כי היה רובים והיה קשתות, אבל עם אטום לא נראה לי שהשם יודע להסתדר. באמת, אני אומר לך, זה נורא והיום, אני לא יודע מה לעשות. אולי אני אעזור לו. אמר לי, אתה מסתלבט? אמרתי לו, אתה מסתלבט. אני? מה אתה שואל שאלות על מי, על הבורא? מה הוא יעשה נגד האטום של איראן? אמרתי, תגיד לי, אתה בן אדם, אתה בריא בראש? תגיד לי עכשיו, בלי אטום, לפני האטום, לפני 100 שנה, יכולת לעמוד מול כל הגויים, אתה בתור יהודי? יש סיכוי אחד למיון שהיית חי? רבותיי, עם כל הגויים, שנייה אחת, השם חס ושלום מסיר את עין השגחתו מאיתנו, אין סיכוי. לולא השם שהיה לנו יאמר נא ישראל, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם. אזי חיים בלעונו בחרות הפמבנו. אזי המים שטפונו, גויים נמשלו למים. אזי המים שטפונו נחלה עבר על נפשנו. אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. ברוך אדוני שלא נתן לנו טרף לשיניהם. מי הציל אותנו מפרעה? מי הציל אותנו מיוונים בזמן תקופת החשמונאים? מי הציל אותנו מאמן? מי הציל אותנו מנבוכדנצר? מי הציל אותנו מסנחריב? מי הציל אותנו מכל האינקוויזיציות? מי הציל אותנו מהשואה? מי? מאיפה? תגיד לי, מה? היה לך אז צבא? היה לך כוח? והיום שיש לך צבא, מה אתה עושה איתו? בוא תספר לי. נותן לחיילים לראות על הערבים צבע? מה אתה עושה? בוא תספר לי. בוא נראה מה הכוח שלנו, במה אנחנו שווים. צמילת המרמרה הגיע, אנשים ירו עם רובי צבע. אתם מבינים על מה מדובר? אנחנו נמצאים במצב בדיחה. בדיחה. יש לנו כוח להתמודד עם משהו, אני שואל, מצד עצמנו? רבותיי, אם אדם יתבונן טוב, יראה שאנחנו כלום, אפס ועוד כלום. ביחד זה אפס אחד גדול. זה מה שאנחנו. ניצוץ אחד. ניצוץ אחד, והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. רבותיי, שימו לב, יעקב ויוסף. רש"י אומר שם, כשנולד יוסף, והיא כאשר נולד יוסף, בא יעקב לברוח. למה? לפי שנולד סתנו של עשיו. מי זה סתנו של עשיו? יוסף. בית יעקב אש, בית יוסף לאהבה. מה המיוחד בשניים האלה, יוסף ויעקב? מישהו יכול לספר לי? יודעים מה המיוחד בהם? זה שני אנשים שכל החיים שלהם היו נרדפים.
מה שקרה לזה קרה לזה, ככה חזל אומרים. מה שקרה לזה קרה לזה, מה שקרה לזה קרה לזה. זה אח שלו שנה אותו, זה אחים שלו שנו אותו. כל מה שהוא עבר, הוא נרדף והוא נרדף, אותו דבר בדיוק. והמיוחד שבהם, שהם אף פעם לא הורידו את הראש למטה. תמיד הראש להם הניסה לכלפי מעלה. כל הזמן הם התפללו. כל הזמן הם יחלו. כל הזמן הם נשארו בצדקתם. שימו לב, פרשת שמות, שאנחנו נגיע אליה עוד מעט בעזרת השם, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, הייתי יעקב, ישו וטובה ורוב, הן שמעון לוי יהודה, שכר זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר, והיה כל נפש הוציא יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. חזק וברוך, לא ידענו עד עכשיו שיוסף היה במצרים. מה חשבתי שיוסף באוגנדה? יוסף היה בתל אביב, בדיזינגוף, איפה הוא היה? במצרים. מה התורה בא לספר? אומר רשי, ויוסף היה במצרים, הוא יוסף בצדקתו. הוא יוסף שראה את צאן אביו, הוא יוסף שהמלך במצרים. הוא יוסף בצדקתו מאז ועד עכשיו, לא השתנה בו מאומה. נשאר אותו בן אדם. לא בגלל שהוא מלאך, הוא נהיה מישהו אחר, והוא התחיל להרגיש גאווה ולעשות. נשאר אותו בן אדם. אותו דבר רבותי יעקב, מתחילתו ועד עקבו, מתחילתו ועד סופו, רבותי יעקב, ישראל, שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. למה הוא ניצח את המלאך? על מה? אתם יודעים מה? הייתה לו מטרה אחת. הוא היה חדור מטרה ואת המטרה שלו אף פעם לא הזיז מהעיניים שלו. הוא הלך עליה עד הסוף. וזה מה שהיה עם יוסף. הוא לא ויתר על המטרה האמיתית שלו. ותדעו לכם רבותיי, מבהיל, מבהיל מה שחזל אומרים. זה מבהיל. מה גודל האחריות על בן אדם? חזל אומרים, אם חלילה יוסף, עוד לא הגענו לשם, אבל אני רק נותן, רוצה לתת נקודות. אם חלילה יוסף היה חוטא עם אשת פוטיפר, עם ישראל לעולם לא היו יוצאים ממצרים. אתם שמעתם, אנחנו שומעים חזל. מביל, אין יציאה. הכוח של יציאת מצרים זה היה, איך כתוב שם? בצאת ישראל ממצרים בית יעקב, המלואי, זה הייתה יודע לקודשו ישראל משלותיו, הים רעה וינוס. מה ים רעה שנס? נס מפני נס, נס מפני ארונו של יוסף. הגאולה תלויה ביוסף הצדיק. הם צריכים להביא את ארון של יוסף, אם לא אין יציאה. ישביע, ישביע את בני ישראל למור, פקוד לפקוד אלוהים אתכם, מעליתם את עצמתי, מזה איתכם. מזה איתכם? אתם רוצים להגיע למעמד הר סיני, מזה ומזה הם כתובים, לעניין של לוחות הברית? מזה! זה הבן אדם שתקחו אותו איתכם. רבותיי, שתבינו, אם אנחנו נבין מה זה גודל האדם, מה אני שווה? אדם מסלצל בעצמו. מה אני שווה? מה המעשים שלי שווים? מה הערך של מעשיי? מה אני יכול להשפיע על עצמי, על הפרט ועל הכלל כולו? אתה פתאום תסתכל על עצמך פתאום במראה, ואתה תגיד, בואי לה, שמע, אני שווה. ולא, זה לא גאווה, זה ויגבע לי בו בדרכי השם, כי אתה תבין באמת מי אתה. אתה בנם של אברהם, יצחק ויעקב. אני יכול להסתכל היום על העולם, רבותיי, ולומר, שמע, יעקב יכול להסתכל על העולם ולומר, שמע, עשיו חזק ממני. אין לי סיכוי. לבן, חזק ממני, אין לי סיכוי. יעקב אף פעם לא יראה קנייה, בחיים שלו. הוא הגיע ללבן, כמו שסיפרתי לכם, שמה שאיפה שעשיו פחד ללכת. והוא לא יראה לו פחד. לבן מגיע להרוג אותו. הוא בא במטרה להרוג אותו. ביקש לבן להרוג, לעקור את הכל. המדרש אומר שם, שהוא אמר ליעקב, יש לאל ידי לעשות עמכם רע. אמר ליעקב, תגיד לי, מה, בגלל שאתה חושב שאני דתי, אתה רואה אותי דתי, אתה חושב אותי פרייר? רגע, אתה וכל אלה שהבאת אותם לפה, כל אלה שהבאת לפה איתך, נראה לך שכולכם יכולים עליי? עליי לבד. אמר לו, הנה, יש פה אבן. חזן אומרים, יש שם אבן כשינה של דבריה. יעני, אבן בגודל של העיר דבריה, בסדר? אמר לו, יעקב, תך, אתה וכל אלה שהגיעו איתך, תנסו, תרימו את האבן הזאת. לא נרים את האבן הזאת, תגיד, מה, אתה בסדר? אנחנו מנופי אבי, מה נרים? לא, רק תזיזו אותה, אין מצב, כלום. אומר המדרש, בא יעקב והרים את האבן הזאת על ידו אחת. ביד אחת הרים, איפה תשים? זה על המוח שלך? איפה תשים? אומר המדרש, ובניו של יעקב כמותו. כשיעקב הולך ונלחם, אחרי, שם כתוב, וישאו ויחיתת אלוהים על ההרים, שחשפותיו ורדפו אחרי בני יעקב, יעקב הולך ונלחם עם בניו. מי שיקרא פעם בספר מעם לא יעשה מלחמות בני יעקב, יתעלף. אתם יודעים מה שעשה יעקב? אחרי שהם נלחמו הבנים שלו, כתוב שנפתלי הרכיב את יהודה על כתפו והם רסקים את כולם. ואחרי שהם גמרו את המלחמה, יעקב שואל אותם, מי ניצח במלחמה, אני או אתם? לא, אנחנו, אבא, אתה זקן, מה אתה יכול לעשות? מה? אני זקן, אה? אמר להם, בואו, בואו בניי. תקשיבו אותו מה אומר המדרש. לקח אותם לאיזה שער גדול, יעקב זקן. סגר אותו עם הידיים שלו, אמר להם, עכשיו כולכם תפתחו אותו. כל הבנים דוחפים והדלת לא זזה. אמר להם, יותר חזק אני או כולכם. יעקב אף פעם לא יראה לבנים שלו חולשה. לא לסב, הוא מתכונן גם למלחמה. לא ללבן,
ולא שום אדם בעולם ולא שום מציאות בעולם שתכריע אותו. לא המציאות שהבן שלו נאבד, ולא המציאות שנאנסה דינה, כלום, שום דבר לא. אני הולך עם אותו קו כל החיים שלי, ואני לא מפחד מאף אחד. אנחנו היום רבותיי יכולים לראות את המציאות שלנו. איזה עולם מפחיד. איזה עולם מפחיד. איזה רדיפה של דת. איזה רדיפה, פחד אימים. רבותיי, שבוע שעבר בראשון לציון, הביאו לבתי הספר שם כומר וקדי, סיוו בתוך בתי הספר שילמדו אותם. כן, את זה הביאו בראשון לציון, אבל אם רבי כאן יבקש להיכנס, זו הדתה. אתם מבינים באיזה מצב אנחנו נמצאים רק? אני רוצה, אני לפעמים תופס את הראש ואני אומר, איפה אני גר? באוגנדה? איפה אני נמצא? אני רוצה לתת לעצמי סתירות להתעורר, אולי אני רדום באיזה חלום בלעות. אבל רבותיי, זה המצב. כי הנה החושך חסר ארץ, אנחנו נמצאים במצב, רבותיי, שברירי, דק מן הדק, אבל צריכים לדעת ולהיות בטוחים, רבותיי, עם כל הכוח שלהם, שכל הברזים בידיים שלהם, והם יושבים על כל השיברים הגדולים, ועם כל זה שכל הכוח אצלם, והתקשורת בידם, שזה הכוח הכי גדול היום, ועם כל זה, ידידי, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. יוסף לא פחד מאף אחד. יוסף היה בתוך בור מלא נחשים ועקרבים. אחים שלו שיסו בו את הכלבים. היו באים עד אליו וחוזרים חזרה. יוסף הגיע למצרים. יוסף נזרק לכלא המצרי 12 שנה. כמו שאני תמיד מגדיר לכם שהכלא המצרי זה לא הכלא שהיה בו ג'ון איוון דימניוק עם מח שמו ויאבד זכרו. שבמדינה המטורפת שלנו הוא הגיע לפה ואני זוכר בתור ילד, לא ילד, יותר מילד, אני זוכר את המשפט שלו שהיה ברדיו יום יום. ובסוף מדינת ישראל מחאה כפיים על הצדק הישראלי שהצדיקו והוציאו אותו זכאי. רבותיי, אני לא אשכח את דוכן, את הדוכן של אותם אנשים שהיו בשואה, שצרחו, איוון היום! הם לא יכולים לשכוח את הפנים שלו. צרחות! ואף אחד לא מתייחס אליהם. ושחררו אותו. אתם יודעים רבותיי למרבה האירוניה? איפה איוון היום? מישהו יודע? איפה מת? בגרמניה תפסו אותו הגרמנים, שפטו אותו והרגו אותו שהוא איוון היום. הגרמנים הרגו אותו ואנחנו שחררנו אותו. מה דעתכם על זה? אם זה לא היה אמיתי, הייתי מתעלף. רבותיי, זה מטורף. איפה אני חי? ספרו לי. הצדק הישראלי, זה הצדק של סדום ועמורה. זה פשוט לא אמיתי. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו נמצאים במצב קטסטרופלי. אין היגיון בכלום. אבל תדע לך דבר אחד. כי הנה החושך חסר ארץ וערפל לאומים. יש חושך בחסר ארץ, חושך נורא והיום. חושך זה חושך שמלכות יוון החשיכה של ישראל עיניים של ישראל בתורה. וערפל לאומים, רבותיי, אתה רואה בעולם רק ערפל לאומים. ערפל של עבודה זרה, ערפל של גויים, תרבות של גויים, מוזיקה של גויים, תספורות של גויים, מלבושים של גויים, התנהגות של גויים. ולא בגלל שחלילה עם ישראל לא טוב, בגלל שקלקלו אותנו. ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך ייראה. רבותיי, אנחנו עכשיו בעלייך יזרח השם וכבודו עלייך ייראה. האחים של יוסף מנסים להעלים את יוסף מהמפה. לכו ונהרגו ונשליחו באחד הבורות ואמרנו חיה רעה חלטו. מה הבעיה? לא, לא נקנו נפש וכולי. רבותיי, אני שואל, האם הם הצליחו? חז"ל אומרים שכשהאחים אמרו ונראה מה יהיו חלומותיו, אומרים חז"ל, הם אמרו נראה מה יהיה חלומותיו, זה הקדוש ברוך הוא אמר ונראה מה יהיה, נראה דבר מי יקום, דברי או דברכם. מה אתם מנסים לעשות? כאילו לדחוק את החלום שהוא לא יקרה? אם אני גזרתי שזה יקרה, ובאמת החלום הוא אמת, אתם יכולים להזיז את זה? לא רק שאתם לא תעשו שזה יקרה, אלא הידיים שלכם יגרמו לו להיות מלך. אם לא הייתם מוכרים אותו למצרים, הוא בחיים לא נהיה מלך במצרים. מי המליך את יוסף? הם בעצמם. פרעה ניסה לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא. כל הבן הילוד היורד השליחו וכל הבת דחיון. בוא נהרוג אותו, את מושיעם של ישראל. אתה יכול להרוג את מושיעם של ישראל, אם השם גזר שהוא ייוולד, אז הוא ייוולד. אתה רוצה להרוג אותו, אוקיי. תזרוק את כל הילדים ליאור, אבל את מושיען של ישראל אתה תגדל בבית שלך. משה רבנו ביאור, בת יען רואה
טבע, לא כבר תשלח את המטה ותיקח היה, ותראו את הילד, והנה נער עברי בוכה. מי עומדת שם? ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. מרים עומדת שם. מרים עומדת שם. מה קורה? מה מצאת? היא מנסה להניק אותו, משה רבנו לא מוכן לנוק. לא ינק ממצרית? פשע הולך לדבר עם השכינה, ינק ממצרית? איך שבא ממצרית להניק, עושה לו פו! אבוק. איך היא? מה עושים? אמרה לה מרים לבתיה בת פרעה, הלך וקראתי לך מנקת מן העבריות? אמרה לה, לכי. את מי הביאה? את אמא שלו. אמא שלו מניקה אותו, מקבלת כסף על ההנקה, על הבן שלה, משלמת לה בתור מנקת. והילד גדל על ברכיים של פרעה. והוא עושה לו לפרעה עושה לו גי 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 גי. אומר לו משה, גי גי גי, חכה נעל אבוק, אני אפרק לך את כל העצמות, חכה. אתה לא יודע מי אני בכלל. גי גי גי, מי, אתה עוד תכיר אותי, אל תדאג. אנחנו הולכים לעשות הכירות מטורפת. והיה משה לוקח את הכתר מראשו של פרעה, ושם על עצמו. הוא אמרו לו, החרטומים, שמע, משהו פה מריע לא טוב. הוא לוקח את הכתר, הוא לקח את הראש שלו, צריך לבדוק מה זה. הלו, תינוק, הוא לא מבין. הוא לא מבין. לא נראה לנו שהוא כזה תמים. אמר, תביאו שתי כדרות, אחת יש בתוכה, תשימו גחלים, אחת תשימו זהב. יהודי בטוח, ייקח כסף, לא, זהב, שר. אבל גם הגחלים הם מעוממות, גם הגחלים הם אדומות, והן זוהרות, וזה מושך את הילד. משה רבנו אכן בא לקחת מהזהב, בא מלאך ודחף לו את היד בתוך הגחלים, ואז שהוא נגע בגחלים, אתה לו היד, הוא נגע בפה, ואז מזה משה רבנו נעשה כבד פה וכבד לשון. חזל מסבירים למה נשרף לו הפה, כיוון שטיפה אחת ינק מן המצריה, כדי לעשות הגעלה לפה שלו, שידבר עם השכינה, אז עשו לו שרפה בפה. הכל מסודר, הכל מדויק עד להפלי. מישהו יכול לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא? בחלומות בלילה. במה שאתה תנסה לברוח, באותו דבר שתנסה לברוח, בו אתה תקרב את מה שהשם רצה. למה להראות לך? אין עצה, ואין חוכמה, ואין תבונה נגד השם. תעשה מה שאתה עושה. אתה תביא במו ידיך את רצונו של השם בדיוק ליישום האחרון שלו. אז אפשר לברוח? אפשר לברוח. רבותיי, אדם ינסה לברוח מדינו של הקדוש ברוך הוא, זה הבדיחה הכי גדולה שיכולה להיות. חזל מספרים מסכת סוכה, אנו תרי קושאי, היו שתי קושים, היו עובדים אצל שלמה המלך. טוב, שלמה המלך יום אחד הולך, רואה את מלאך המוות, יושב, רואה מלאך המוות עצוב. מלאך המוות בדיקי. אין עבודה? רואה את העצוב. איך שקעת עבודה? אולי תחתום בלשכה. מה, אין מתים? לא, יש, אבל יש לי פה איזה תסבוכת, אני לא יודע איך לצאת ממנה. אמר, מה קרה? אמר לו, תראה... אני צריך פה להוריד איזה שניים, אני לא יודע איך לעשות את זה. הם, חזל אומרים שכתוב ככה, רגלו ידעיני שערבין לליום הדין, לאתר דמטבעין יתת, המן מובילין יתת. שזה אומר, הרגליים של הבן אדם הם ערבים ליום הדין. הרגליים חתמו ערבות על הבן אדם, שביום שהוא צריך למות, הם יקחו אותו בדיוק לנקודה שהוא צריך למות שם. איפה שהוא צריך למות הוא יגיע. הוא צריך להגיע לתחנת אוטובוס בר מינן שיש שם איזה פיגוע, הוא יגיע לשם, הוא צריך להגיע למקום שיש שם תאונת דרכים, הוא יגיע. בקיצור, הוא צריך להגיע לנקודה שהוא צריך להגיע, הרגליים שלא חתמו. והם לא מגיעים לנקודה שלהם. אמר לו, מי זה? אמר לו, הקושים האלה שעובדים אצלך. אמר שלמה, אני אציל אותם. אתם יודעים מה הוא עשה? יש עיר שקוראים לה קושטה. קושטה, מישהו יודע מה זה קושטה בארמית? אמת, קושטה. העיר הזאת קושטה, בריאה שכל הזמן אנחנו מדברים שם, אמת, שם אף אחד לא אמת, לא מתים. שם אנשים חיים, לא מתים. אמר שלמה, אני אשים אותם בקושטה, והמלאך לא יכול לתפוס אותם לעולם. תפס את שתי הקושים, מהר הביא אותם לקושטה, ושלח אותם. אמר, יופי, הצלתי אותם. מחרת הוא ראה את מלאך המוות, עם כוס בירה, פרלמנט, עושה עיגולים. אמר לו, מה, אתה מבסוט? אמר לו, בטח, הלאה, שתהיה פרי, אתה... טוב שהתייעצתי איתך, אתה עזרת לי. אני עזרתי לך, איך? אמר, הם היו צריכים להגיע לשערי העיר קושטה. ואתה הבאת אותם בדיוק בשער, לקחתי אותם. עליי, מה עשיתי? אתה מנסה להבריח את מהקדוש ברוך הוא? לא ילך. רבותיי, אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה מועילות נגד השם יתברך. מה שהשם גזר יקרה. שאדם יעשה מה שהוא רוצה בחיים שלו. שנסך להפך את המפה איך שהוא רוצה.
הם אומרים, פן ירבה, וכן נפרוץ, ורוח הקודש שלהם ירד, כן ירבה. מי ניצח? מי ניצח? זה שאלה, זה מתחיל להיות שאלה בכלל. המצרים היו מכים בצפרדעים. כל מכה שנותנים בצפרדע. יוצאים נחילים, 1,000 צפרדעים מתוך צפרדע אחת. אתה בא להכות בצפרדע, שהשם אמר שכן תהיה במצרים? לא רק שתהיה צפרדע, מאותה אחת שיקד, יצא עוד 1,000. והם ממשיכים להכות, ונהיה מיליארדים של צפרדעים במצרים. אז לאן אתה בורח? אי אפשר לברוח מבדינו של הקדוש ברוך הוא. אם יש מקום שאדם כן יכול לברוח לדינו של הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה זה? ממך אברח אליך. יש מקום אחד רבותיי שאדם יכול לברוח. אתם יודעים לאן? לברוח לתוך הידיים של המלך. זה הבריחה הכי גדולה בעולם. גם אם יגזר על האדם, חלילה נגזר עליו רע, הוא ברח לידיו של הקדוש ברוך הוא. כל אשר יקרא בשמי ימלט. רבותיי, קראת בשמו של הקדוש ברוך הוא, אתה נמלט. השם מציל אותך. זה צריכים לדעת רבותיי, זה צריך להיות חקוק לנו בעצמות. רבותיי, אף אחד בעולם לא יכול להפר עצתו של מי שאמר והיה העולם. הוא אמר והיהו ציווה ויעמוד, מה שהוא גזר זה מה שיקרה. התהפך העולם 80 מיליון פעם רבותיי, זה מה שהיה וזה מה שעתיד להיות. מה שאמר הקדוש ברוך הוא זה מה שיהיה. אתם מכירים את הגמרא במסכת שבת, אתם מספרת על יוסף מוקיר שבת. אמרה אומרת יוסף מוקיר שבעבה, היה מוקיר שבת, היה משבח, מאוד מאוד מאוד, מאוד מפאר את השבת, כל מיני דברים הכי יקרים מכבוד השבת, לא עושה חשבון לכסף, אפילו אם לא היה לו היה מלווה, לא מעניין, שבת אצלו זה אין, שבת קודש, שבת, בני לבוא עליי ואני פורע, והיה מענק את השבת. והנה יום אחד רבותיי, הדייגים ביום שישי מנסים לעלות דגים, לא עולה, לא עולה, לא עולה, אין עבודה, כמה זורקים לא עולה. יוסף כבר קנה ביום חמישי דג. יום שישי, לפני שבת, שעתיים לפני שבת, הביאו דג, חתיכת אנטיאס, ענק, 30 קילו, דג בגובה של בן אדם. אמרו מי יקנה שעתיים לפני שבת כזה דג? מה נעשה איתו? אמרו להם, חבר'ה, יש אחד קוראים לו יוסף מוקיר שבת, תלכו אליו, דג אנטיאס זה דג שולה. יודע מה זה שולה? זה חבל על הזמן זה, הוא ישמע שיש לכם שולה, הוא יגיד שובי שובי השולמית, הוא ייקח בטוח, אפילו שהוא קנדה הוא יקנה לכם, יאללה, דופקים לו בדלת, מוכרים לו את הדג, הוא קונה אותו, מה היה הסיפור המלא מאחורי זה אומרת הגמרא, מה קרה? אומרת הגמרא יוסף מוקיר שבת, היה מוקיר שבת, והיה לו שכן גוי צר עין, רשע, שונא ישראל, עשיר כמו קורח, ויום אחד הוא חולם בחלום שלו, שכל ממונו, כל הונו, יעבור ליוסף מוקיר שבת. אמר, מה? הכסף שלי יעבור ליהודי הזה? נובעים השם גזר ככה, מה תעשה? לא יקום ולא יהיה. הוא מתנגד לדינו של השם. הוא לא ייתן שזה יקרה. מה לא תיתן? מה תעשה? הרי הוא יכול לקחת אותך גם. מה לא תיתן? אדם, תחשוב בהיגיון. אתה מדבר שטויות. אני לא ייתן. מה לא תיתן? אני לא ייתן. אוקיי, אל תיתן. מה הוא עשה? אומרת הגמרא, אמר, אני אראה לו מה זה. בחיים זה לא יגיע אליו. תראו מה הוא עשה את הפעולה שהכי מקרבת את זה להגיע לידיים שלו. הלך מחר את הבית, היה לו בבילה מפוארת, אחוזה מטורפת, מחר אותו, מחר את השדות, מחר את הקרמים, הכל מחר. קנה וחד יעלום, תפר אותו בתוך הכובע שלא שם אותו פה, אמר זהו, שב אני עם זה, שימות, לא יראה את זה. טיפש, חמור, חמורותיים. אם אחד אומר את הגמרא הוא הלך, הגיע לשפת הנהר, עלה על הגשר, והרוח, כובה! כובה! הופ! נכנס לתוך המים. בא הדג, בלה את הכובה, עם הזה, עם הכל. מה הוא היה מבסוט? טוב, לפחות הדג לקח אותו, לא הדתי הזה. טיפש, הדתי הזה לקח את הדג, קנה את הדג שולה הזה, אמר לאשתו גברת, אמר לו, עשינו דגים אתמול. שים את זה בצד, זה יותר משובח. פתחי אותו עכשיו. תכין אותו לשבת. פתחה את הדג, והיא צועקת, יוסף, בוא תראה מה זה, שמש בתוך הבטן שלו. איזה אור! איזה יעלום! בא, בא, בא! כל העושר של הטמבל הזה הגיע במהירות בזק לידם של יוסף מוקיר שבת. ממי אתה בורח, טיפש? ממי אתה מנסה לברוח? לא הבנתי. איפה השכל שלך? דע לך, כל פעולה שאתה עשה, אתה רק תקרב את מה שהשם רצה שיקרה. אין מציאות בעולם, רבותיי, שמישהו יוכל לברוח מדינו של השם יתברך.
תהיה אפילו יוסף ואחיו, אפילו השבטים הקדושים, והם שיתפו שכינה עמהם, ואין סיכוי לכאורה שלא יצליחו. חבר'ה, הכל פה מסודר למעלה, יש כאן בעל הבית שהוא, אתם יודעים רבותיי, אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, בחנוכה מסובבים סביבונים, יודעים מה זה סביבון? יש לו צ'ופצ'יק למעלה ועושים פססס, ואתה אומר, הוא מסתובב, בא אחד אומר, פששש, וואלה, איך זה מסתובב לבד? לא להאמין, אנשים רואים כדור הארץ מסתובב, איך מסתובב לבד? אבל יש משהו שיכול לסתובב לבד? לא מסתובב לבד. ראית מעל הסביבון יש צ'ופצ'יק? מישהו לפני זה עשה ככה. למעלה יש צ'ופצ'יק בכדור הארץ, בבריאה יש ככה. בעל הבית היה הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא עשה ככה והכל מסתובב. והכל מסתובב. והוא הבעל הבית של כל הסיבובים שאתה רואה בחיים. זה פתאום פגש את זה, וזה פתאום התחתן את זו, וזה התחתן עם זו, וזה מת, וזה ירש את ההוא, וואו, מה הולך כאן? פעם מישהו בא לרבנו הארי, רבנו הארי, רבנו הארי הקדוש, רבי יצחק לורי אשכנזי, הענק הזה. אמר לו, אני לא מאמין בכל הסיפורים שספרים עליך. טוב, טעם, לא מצאים להתעסק. לא, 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 מה, אתה יכול להגיד לי מה יהיה איתי? אמר לו, תגיד לי, אתה חושב שאני פה, אין לי מה לעשות, אני לא מתורה, לך, לך מפה. תגיד לי מה יהיה איתי, אני רוצה לראות. אמר, אתה יודע מה, אני צריך ללמד את הטיפש הזה לכך, אני אגיד לו. אמר, תקשיב טוב. אתה עוד יומיים נוסע מפה, אתה תגיע לעיר מרוחקת ששמה זה וזה, אומר לו את השם של העיר. אתה תגיע לשם, אתה תהיה שם חודשיים, אתה תכיר מישהי, אתה תתחתן איתה, תהיה עשירה מאוד גדולה. אתה תחיה איתה ארבעה חודשים, אחרי ארבעה חודשים היא תמות, אתה תירש את כל הכסף שלה ואתה תחזור לפה. איזה בדיחה עלה! אמר לו הרב לך. רבותיי, אחרי, בדיוק בזמן שהרב אמר, נסע, הכיר מישהי, התחתן איתה, עשירה גדולה, ארבע חודשים, נפטרה, חזר עם כל הכסף שלה. הרב, הרב, אתה לא להבין, מה זה? אמר לו, אריזון, זהו זה. אמר לו, תסביר לי מה זה, אמר לו, אני אסביר לך. גלגול שעבר, תהיית עם הנשנסו עם האישה הזאת והתגרשה ממך וגזבלה את כל כספך. חזרתם בגלגול, כדי שתחזיר לך את כל הגזלות שלך, שהיא גזלה ממך. עכשיו, מהיום והלאה, אל תזלזל בדברי חכמים. העולם הזה רבותיי הולך, הוא מסתובב. יש בעולם הזה סדר, סדר מופתי. היום גנבת, מחר יגנבו לך. הרגת, תהרג. אף הוא ראה גולגולת אחת, מי זה הוא? הלל הזקן. אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים. כך אומר התנא באבות. מה הוא אמר לה? אל דעטפת, עטפוך. וסוף מטייפייך יטופון. פירוש מילולי. על זה שאת הרגת מישהו, הרגו אותך, ואלה שהרגו אותך, גם להם יורידו את הראש. אין דבר כזה, רבותיי, מישהו שהרג שלא יהרג. אין דבר כזה. אין, אין, אין. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. שמעתם? חצי ימיהם לא מגיעים. תראו, עבריינים, זה... ההוא ירו בו. ההוא עף לו המוח. זה, יצקו אותו. כל רגע אתה שומע משהו, מה זה? אולי מתנה באבות היה רואה את היום, היה אומר, אל דייצקת, יצוקת. בסוף מצייקה איך יצוקון. אני לא יודע מה היה אומר שם. יכול להיות, אני לא יודע מה. מה אתה חושב? מה יש פה? הפקרות? מה בעולם הזה? הפקר? מה אתה עושה מה שאתה רוצה? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כן. יש בחירה. אבל יש גם בחירה. תזכור טוב. תבחר בטוב, תקבל טוב. תיגע ברע, תקבל פצצה. אין פה רבותיי משחקים, יוסף הצדיק ברח מעבירה. יוסף הצדיק רץ לעשות רצון אביו. הוא יודע שהאחים שלו שונאים אותו, הוא יודע שהוא יכול להרג על ידם. אבא שלו אומר לו יוסף ואומר הנני, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון ואשיבני דבר. ואשיבני, עשה אותו שליח מצווה בהליכה ובחזרה. לך נראה, שליח מצווה של אבא שלו. ואשיבני, בהליכה וחזרה, שליחי מצווה אינם ניזוקים. נו, אז איך הלך וניזוק? אתם יודעים מה התשובה? הוא לא ניזוק, הוא נהיה מלך. עכשיו זה נראה נזק. תמתין. אתה באמת התהליך, חמוד שלי. הוא עולה, שעה. מה אתה צריך להגיד לעצמו? אלא איפה התורה, ריבונו של עולה? אני שליח, מצווה זה מה שמגיע לי. זרקו אותי לפה. יוסף אף פעם לא שאל שאלות. יוסף תמיד היה צדיק. יוסף תמיד היה צדיק. אני תמיד אוהב לספר לכם את זה כל שנה, ואני אספר את זה גם עכשיו, ואני אדבר על זה גם עכשיו. כתוב בחז"ל, שיוסף הצדיק הרי כמו שאמרתי לכם כשהוא הגיע לאחים שלו הנה בעל החלומות על זה בא איך קראו לו? בעל החלומות
ואתה לכו ונשליחו באחד, ונראה מה יהיו חלומותיו. בוא נראה דברים, דברים ודברים. דרכו אותו לבור, והבור כן בו מים. חזל דורשים מים אין בו, אבל נחשים והקרבים, יש בו. מי אמר? מי אמר שיש נחשים והקרבים? והבור ריק, אין בו מים. יש פה שתי מיעוטים. אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. והבור ריק, ריק זה ריק או לא ריק? מה אתה אומר אין בו מים? אם הוא ריק אז יש בו מים? אתם שמעתם פעם ריק עם מים? אני לא שמעתי, כוס ריקה עם מים. תביא לי כוס ריקה עם מים, אח שלי. יכול להביא לי כוס ריקה עם תה? תגיד לי, מה אתה מרגיש טוב? והבור ריק, הוא ריק. מה זה אין בו מים? אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. מים אין בו, נחשים והקרבים יש בו. זה מגיע לתחתית של הבור. נחשים והקרבים בורחים ממנו. קודש קודשים יכול להתקרב אליו. אבותי יוסף מוצא מן הבור ונמכר. והנה אורחת משמעאלים בא וגמליים נושאים. נכות וצרי ולוד בוטנים ושקדים הולכים להוריד מצרימה. מעלה מוזר. תראו לעצמכם. והנה מגיעה מכונית של ערבים. של אלטזכן. נושאים. מכונת כביסה. תנור גז. ספה. אלטזכן. מעניין צוותא שלי מה יש לו בתוך האוטו? והתורה מספרת, מה הם נושאים בגמלים שלהם? הם נושאים, נכות וצרי, נכות זה בסמים, וצרי, ולות, בוא הולכים, תגיד לי, מה אתה מספר לי מה הם נושאים? תגיד, ישמעאלים, חלס. אומרים חזן, וכי דרכם של ישמעאלים לשאת דברים כאלה? ישמעאלים נושאים איתם עיטרן ונפט, דברים מסריחים. פתאום הם מביאים איתם דברים לא שגרתיים. מה קרה? מה היום יומיים? למה ישמעאלים החליפו פתאום את הסחורה? פתאום הם באים עם... אתם יודעים מה אומרים חזן? רבותיי, זה מטורף. תראו עד כמה המשפט של הקדוש ברוך הוא מדויק. לקחו את יוסף רבותיי, הישמעאלים הללו, אומרים חזן, למה פתאום ישמעאלים סוחבים כאלה דברים? כדי שלא יריח אותו צדיק ריח רע. מה? לא, לא, אני לא מבין. כן, לפחות בדרך שחוטפים ולוקחים אותו, חטפו אותו, עלה איזה, נאמר לך איזה ריח יש פה, אחי, איזה כיף. אתה אומר לעצמכם רבותי, אחד חטף אותו, חטפו אותו מהחיזבאללה, הוא בדרך אומר, בואנה, יש פה ריח וניל באוטו, נלך לגן עדן, זה סבבה. תגיד לי, אתה מריח בכלל? מהפחד שלך אתה מריח, אתה חושב משהו? מי מסוגל לחשוב בכלל על ריח? אלא רבותיי, ידעו לכם, אם לא מגיע לך לריח, אפילו לא מגיע לך ריח רע לריח, גם את זה לא תריח. הכל מדויק בקדוש ברוך הוא. עכשיו אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אם יוסף לא הריח את זה, ולא שם לב לריח הזה, ולא הודע לקדוש ברוך הוא על זה, יש לזה ערך או אין לזה ערך? אין לזה ערך. אלא ודאי שעל כוח יוסף בדרך מה אמר? וואי, איזה ריח. בוא נעשה ישמעאלים, בדרך כלל לוקחים איתם נף. מה קרה שהם פתאום הביאו כזה דברים? תראה לך השם חושב עליי, השתבח שמולד, שאני לא יהיה לי ריח לא טוב. תודה רבה השם. ובתוך הצרה שלו מסוגל לראות גם משהו כזה. זה יוסף. הוא מגיע למצרים. הוא נעשה מלך. אין אדוני יוסף יודע איתו מאומה מה בבית. כלום. כל הבית מופקד בידי יוסף. הכל הוא. השם עמו. וירא אדוני עשי יוסף כי השם עמו. איך ראה שהשם עמו? שם שמיים שגור בפיו. שם שמיים שגור בפיו. כל מילה שלו. מה נשמע? ברוך השם. מה שלומך? ברוך השם. אתה בא אליי אם ירצה השם, בעזרת השם, השם יעזור. בוא נתן, נצא למצרים. כולם שם עובדי עבודה זרה. מי זה השם? מי זה השם? כעדיך. מסרי אהבל. מי זה השם? בורא עולם. יוסף לא רואה אחד בעיניים. כלום, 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 הוא לא מפחד מאף אחד. הוא הולך עם השם בגלוי. אומרים חזל, מה זה השם מצליח בידו? היה בעל האדון שלו, אומר לו, תביא לי יין קונדיטון. יודעים מה זה קונדיטון? שליש יין, שליש דבש, שליש פלפלים. בבקשה, לא, לא, אני רוצה אף סינטון. לא, לא, אוקיי, כך. מה כך? זה אותו קוש. בבקשה. אני רוצה סודה. לא, לא, קולה. ביד שלו זה מתהפך לקולה, הוא לא הולך עוד פעם. הכל מתהפך לו, בידו, בידו. האדון שלו מסתכל פה תפעה. תיבלה. ערק! ערק, כך, תשתה, תחנק. כך. מה שאתה רוצה בקוס? הוא היה יוצא מדעתו. אין דברים כאלה. אשת פוטיפר רואה אותו מתה. הוא יפה תואר ויפה מראה. היא מנסה להתנכל לו, לשגע אותו.
רבותיי, כלום, הוא לא רואה אותה ממטר. והוא יפה תואר ויפה מרבי, אל תחשבו. חזר אומרים אחד אנשים יפות ביותר. ואת בגדים שלבשה לו שחרית לא לבשה לו ערבית, כל יום בא לו במודה ופוזה חדשה. תסרוקות אחרות, מה שאתם רוצים. יוסף לא מרים את עיניו להסתכל בה. וזה היה משגע אותה. חזל אומרים ששמה לו שרטוע. אתם יודעים מה זה שרטוע? שמה לו פה קידון. שאם הוא יוריד את הראש, יהיה לו פה חור. הוא ימות. שיסתכל עליה. אז מה הוא עשה? עשה לה ככה. יום אחד היא קיבלה עליו קריזה. אם אין אתה מסתכל בי, הרי אני כופף את קומתך. אמר לה, ברוך אתה השם, לכל נכונם זו כיף כפופים. אם אתה לא מסתכל בי, אני מעביר את עיניך. אמר לה, ברוך אתה השם, פוקע עיוורים. אמר לה, כל ברכות השחר. מה היא אומרת לו? הרי אני אוסרת אותך. אמר לה, השם מתיר אסורים. בקיצור, עד שבסוף אמר לה, ברוך אתה השם, נותן התורה, ברור שהבדילנו מן התועים, דרובים כמוך. לכי! בא, הסמק. כלום! זה יוסף. מה בסוף? היה יום שכולם הלכו ליום גינוסי, היה יום הולדת. יצאו לטיול, אני חולה. חולת אהבה, אני. ויוסף בבית. והיא מנסה לתפוס אותו, ותפסהו בבגדו למור שכבה עימי. ויעזור בבגדו בידה, ויהיה לו ספצה החוצה. ואז שהיא מתחילה לצעוק, ואז שכולם מגיעים, היא אומרת, תראו מה קרה, תראו, עבד עברי לצחק בי. הוא בא לעשות לי מה שרצה, והיא כערמי קוליק, נס! מכניסים אותו לכלא. רבותיי, במצרים יוסף בודד. אין לו שום קשר לעולם. אף אחד לא יודע ממציאותו. הוא לבד. יש לו סיכוי לצאת משם אי פעם? אתם יודעים על איזה עבירה חמורה הוא מואשם? אשתו של שר הטבחים, זה לא בדיחה. הכלא במצרים, רבותיי, זה לא הכלא של ג'ון איוון דימניוק, שהיה מצלמים אותו איך הוא יושב עם טלוויזיה ועושה שכיבות צמיחה עם משהו. היה לו צוואר כמו של קרנף. אתם יודעים איזה גודל סוס בן 80, הוא נותן בוקס לבחור בן 20, הורג אותו. עם משהו, כמו מפלצת. נתנו לו פה תנאים של בית, של, של, של בית מלון. שם במצרים, רבותיי, כלא זה בור. חפירה באדמה, עבוקה, אתה בפנים. השכנים שלך זה עכברים, חולדות, עקרבים, נחשים, נמיות, מה שאתה מדמיין. אמרתי כל שנה, אני אומר בשיעור, אני אומר, שיוסף בלילה היה נמתח, העכברים אומרים לו, יש פה עוד אנשים, אתה לבד אחת שפה. מה אתה? שתערר בן אדם, יש פה עוד, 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 יש פה עוד דיירים. הלאה, אפילו ועד בית לא שינם את העודש. מה אני מתחיל? אתה חושב שאתה לבד? עודי זה לא יום. זה לא יומיים. זה לא שנה ולא שנתיים. 12 שנה. אתם ראיתם פעם בן אדם שיצא מהכלא אחרי 5 שנים, איך הוא נראה? הוא נראה זקן. 5 שנים האלה עושות לו מה ש-20 שנה בחוץ לא עושים לו. קומת, לבן, עצוב, שבור, מרוסק. יוסף יוצא אחרי 12 שנה מהכלא, איך הוא יוצא? יפה תואר ויפה מראה. שערה אחת לבנה אינו בראש. חכם פותר חלומות. תגידו לי, מה הולך עם הבן אדם הזה? אתם יודעים מה הולך איתו? הוא אף פעם לא היה לבד. יהודי אף פעם לא לבד. הוא תמיד היה עם הקדוש ברוך הוא. הוא אף פעם לא היה לבד. רבותיי, אם אנחנו נבין את זה שאנחנו אף פעם לא לבד, לא בתור יחידי ולא בתור קהל, לא בתור כלל ולא בתור פרט, אף פעם אנחנו לא לבד. תראה אותם ותראה אותם, איזה כוח. אח שלי, אתה צוחק. אלישע הנביא, מלך ארם, מלך ארם מתכנן מהלכים על עם ישראל. מתכנן להם מהלכים. לבוא לכבוש אותם, כל פעם שהוא מתכנן מהלך, המהלך נכשל. משהו רואה שעם ישראל יודעים הכל. תגידו! אחרי זה כמה מהלכים שהוא מנסה, מי זה פה? יש לי פה מרגל? מה זה? אני אהרוג את כולכם! באה לו נערה יהודיה שהייתה עובדת אצלו ואמרה לו, אדוני, לא יכעס. אין פה מרגלים. יש בעם ישראל נביא שקוראים לו אלישע, הוא יודע מה אתה מדבר בחמר, אסדר משכבך, מה אתה אוכל, מה אתה הולך, מה אתה עושה. הוא אומר להם הכל. איפה הוא? אני אתפוס אותו. מה? אתה תתפוס את אלישע? מלאך אלוקים? אתה תתפוס אותו? הוא שולח צבא. הוא שולח צבא, רבותיי, לתפוס את אלישע. אלישע בבית, והצבא מגיע. הנער של אלישע צועק, אדוני, אדוני, תראה, מקיפים את הבית. תרגע, הכל בסדר. מה תרגע? תסתכל, מה הולך פה? אתה נמצא לבד עם הנביא, ומול, תורא מיליונים של חיילים. תרגע. לא, מה תרגע? טוב, אני רואה שאתה קטן אמונה.
השם, פתחנה את עיני הנער. פתח לו את הנער את העיניים, והנה הוא רואה על ההר רכב אש וסוסי אש. פתאום אומר לאלישה, וואלה שינסו להתחיל, נראה אותה. וואלה תראה רבים אשר איתנו מאשר איתנו. אומר לו, אהבל, אני אומר לך, אתה צריך לראות את זה בשביל להאמין, מה אתה מפחד? אותה אלישה בסופו של דבר יוצא אליהם ומכוון אותם ומחזיר אותם חזרה הביתה, לא נתן עם ישראל ללגוע בהם והחזיר אותם לביתם. אבל תדעו לכם דבר אחד, אף אחד לא יכול להתעסק, אף אחד לא יכול להתעסק עם מישהו שהקדוש ברוך הוא שומר עליו. תהיה מי שתהיה ותהיה מה שתהיה ותעשה מה שאתה רוצה ותעשה סלטות באוויר, תדע לך, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, חייתני מיורדי בור, גם בתוך הבור אני אהיה, משם אני אצא לחיים גדולים, אני ארים את הראש למעלה למעלה. יוסף רבותיי, מי יגרע, מי בירע, מי קטל, יגרע רמה. מי יכול להאמין דבר כזה רבותיי? עבד. שם איתנו נער עברי, עבד לשרת טבחים. אני יכול להאמין רבותיי שאחד כזה הולך ומולך על כל מצרים באיזה יד רמה. באיזה חוכמה ותבונה, איך מחלקל את מצרים ברעב. איזה כוח של בן אדם. מאיפה אפשר לשאוב תעצומות נפש כאלה? 12 שנה רבותיי, לא בכלא רגיל, כלא של מצרים רבותיי. מלוקח היום בן אדם שנה, שם אותו שם על הכלא של שמה, אתה רואה היום בגיל 20, אתה רואה בגיל 80. יוסף יוצא משם רבותיי כאילו שלום, הייתי בהשתלמות בכלא המצרי, יצאתי אליכם, היה סבבה, אכברים, אין דברים כאלה, כל חולדה בצבע ממש. אני רוצה להגיד לכם, החולדות שם הרבה יותר טובים מהמצרים פה, הרבה יותר קל לסדר איתם. השכבה בתוך לועטים בני אדם, שיניהם חנית, יש מצבים של להיות ליד אנשים, זה הרבה יותר גרוע מאשר להיות ליד בעלי חיים, כמו שיעקב אבינו ברח להיות עם החיות ולא להיות ליד לבן. אבל צריכים לדעת דבר אחד, ואותי, מי שילך, הולך בתום, הולך בטח, מי שילך עם הקדוש ברוך הוא ולא יפחד, יש להם אטום. נו ומה עידשת? תגיד לי, רק הסינים היום יבוא ירקו עלינו, אנחנו נשחה. אתה קולט על מה אתה מדבר? מה אנחנו שווים? תגידי, אנחנו ואנחנו, מה אנחנו שווים באמת? מה אנחנו בתוך המפה הזאת? מה אנחנו שייכים בגלובוס הזה? כל אחד ואיתן, מה הוא שווה? תגיד לי, הכוח שלך הוא קיים? באמת יש בך איזה כוח? שומע על אדם שהיה פה לפני דקה ועכשיו הוא כבר איננו, אתה... זה לא... אני לא מכיר את זה. בטח שאתה לא מכיר את זה. כי אנחנו לא מאמינים שמישהו יכול למות. מה, הוא היה רגיל. כולם היו רגילים פעם. כולם שתרבו בית קברות היו רגילים. רגילים ומעלה. בעלי אחוזות, בעלי עסקים, בעלי מעמד, בעלי... מה שאתה רוצה! אבל היום הם ישני עפר. מי יכול לעמוד ולעשות ככה עם הידיים שלו, אני ואני? מי זה? טיטוס? השם אמר לטיטוס, אין בעיה, טיטוס שלי. אתה רוצה מלחמה הוגנת, הוא רוצה, אתם מבינים? הוא צועק על הקדוש ברוך הוא, אומר, מה? טיטוס עושה בלגן בבית המקדש, הוא צועק, הוא הולך לספינה. הוא בתוך הספינה. והקדוש ברוך הוא מנער אותו בתוך הספינה. מה הוא עושה הטיפש הזה? מרים יד למעלה, החצוף, ואומר לו, תראה, אני רואה שאתה גיבור רק במים, אה? את פרעה התבאת במים, תאו במים, על כולם אתה בא במים, דור הפלגה במים, כולם במים, לראות לך גבר על היבשה. הקדוש ברוך הוא מסתכל. מלאכים אומרים, תגיד מי זה המטומטם הזה? תן לי רגע, אני רואה למה אתה עושה לו איזה צ'ק לווין אחד, שלח אותו לאמא שלו. מי זה המטומטם הזה בכלל? אני אומר, תנו לו. בוא ליבשה. אבל אין לי זמן בשבילך. אני אשלח לך בריאה קלה יש לי בעולמי. למה נקראת בריאה קלה? אומרת הגמרא שדאיול לאיול והפוק היא לא הפוק. הוא אוכל, לא מוציא. אין שירותים. זה בריאה קלה. אני אשלח אותו לביקור אצלך, טיטוס. איך שהוא יוצא באונייה, נכנס לו לתוך האף. והתחיל לאכול לו את המוח. שלא תדעו בחיים שלכם, רבותיי, סוג של כאב כזה. אדם כואב לו השן, מרגיש שכאילו קוטחים לו במוח. וזה לא קוטחים לו במוח. רבותיי, זה אוכל את המוח. אוכל לו. היתוש אוכל והיתוש משמין. עכשיו הוא לא מוציא, הוא רק גודל. הגמרא אומרת, כשהוא מת, טיטוס, פתחו לו את המוח, מצאו בתוך הראש שלו ציפור. היתוש נהיה ציפור משקל 5 סלעים. זאת אומרת, 1.5 קילו. מה אתם אומרים? אין מוח. יש ציפור בתוך המוח שלו. גמירה! גמירה. גמירה מקובל עלינו. הציפורניים שלו היו מפלדה, והמקור שלו של נחושת. מה אתם אומרים? איך זה? להרגיש כאלה בראש? זה טיטוס. מה?
אני טיפש מטומטם, יש לי יתוש מסכן, מבקש עבודה, בשקת עבודה לא קיבלו אותו, אני אגיד לו, יבוא, יטפל בך, טיפש. הוא צועק הצילו, לא נתנו לו אפילו לחתום בלשכה. לך, לך, כנס אצלו אצל המטומטם הזה, תעשה לו ביקור. מי אתה? מי הוא? אני, אני, כל אחד בא, אני אקרא את המדינה, אני אבוא, אני אקרא את הדתיים. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה משחק? חבר שלך? חברות הכלפי שמיה? עם מי אתה משחק? רבותיי, מי אנשים חושבים שמתעסקים? עם החברים שלהם? רבותיי, הוא דבר אלוקנו יקום לעולם. תדעו לכם, הוא דבר אלוקנו יקום לעולם. שהקדוש ברוך הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד, מה שהוא החליט ומה שהוא גזר זה מה שיקרה. זה לא משנה מי העומד כאן, שיהיה גיבור, שיהיה חזק, שיהיה סנחריב, שיהיה נבוכדנצר, שיהיה כולם ביחד. ויעמוד יהודי אחד בודד מולם, הוא ישרוף את כולם. אברהם אבינו יוצא למלחמה. עם מי? ארבעה מלאכים את החמישה, אתם יודעים איזה מלאכים? מי שיסתכל בחז"ל, מדובר שם על 30 מיליון איש. זה החשבון. אברהם אביו יוצא מלחמה מול 30 מיליון איש. כמה אנשים באו איתו למלחמה? 318. וגם זה מחלוקת. יש אומרים 318 זה לא 318. 318 זה אליעזר בגימטריה 318. אז מי יצא למלחמה? אברהם ואליעזר. אתה רואה שתי אנשים באים למלחמה? כמה יש פה? אוהו. נראה לי אני גליח אותם. תראה לי, אתם שתיכם! מה אתם השתגעתם? לכו הביתה! אברהם אבינו, מי ייתן קש? אפר קשתו, אפר קשתו, ו... כבר שכחתי את הפסוק. וקיצור, השם הפך לו את האפר לקש, ואת האפר לחיצים, והקש היה הופך לחרבות, היה זורק והורג אותם. אברהם מנצח את כולם. תגידו לי, רבותיי, זה נשמע לכם הגיוני? הוא זורק אפר, פצצות, כולם עפים באוויר. אתה יכול ללחם עם דבר כזה? תספר לי, בוא. בוא תספר לי, אחד שהולך עם הקדוש ברוך הוא שיכול להתעסק איתו? אנחנו הרבה... אין מעצור לשם להושיע ברב ובמעט. יש היגיון, רבותיי, בניצחון של המכבים מול היוונים? שום היגיון בעולם אין. שום היגיון שבעולם אין. פילים מלומדי מלחמה. יוונים, כולם אוכלי הבשר, אוכלי החזיר, השקס והאכבר. כולם סוסים. תרבות גוף, מתאמנים כל יום בווינגט. כל אחד יש לו יד. מה זה יד? הוא עושה ככה, היד שלו והשריר שלו באותו גובה. אתם יודעים איזה גודל אנשים, מפלצות, חזה כזה, נותן לך רסיה, שומר לך את הראש. רבותיי, זה לא אנשים של היום. אנשים מתאמן, יש לו שריר, לך הביתה. רבותיי, אתם יודעים, אני אתן לבן אדם היום, היום בימינו, אני רוצה לתת לראות את מישהו, איזה גבר שאתה מכיר, אני אתן לו את הגרזן ללכת לחטוב עצים. בואו, רק תחזיק את הגרזן, פעמיים באוויר תעשה ככה. תן לנוח. באמא שלך, תן לנוח. אני אתן לך להוריד עם זה עצים? תמת! רבותיי, אנשים לא מורידים את הגרזן מהבוקר עד הלילה. מוריד עץ, עובר לעץ הבא. אני רוצה לראות גבר אחד, בוא, אני נותן לך גרזן, תעשה, תהיה גיבור, אני רוצה לראות אותך. אנשים, אני, מי אתה? רבותיי, חרב שלהם במלחמה שלהם, אתם יודעים איזה חרב? חרב שוקלת 8-9 קילו. תעשה פעמיים ככה, אתה הולך לנוח שבוע. הם הולכים למלחמה, רבותיי, החרב הייתה נדבקת להם ליד מהדם, נדבקת. חיילים נלחמים, החרב נדבקת, צריך לשפוך מים חמים לשחרר אותה. לא מורידים אותה מהיד. אריות! אתם יודעים על איזה מלחמה מדובר? מטורף! ויש להם פילים מלומדי מלחמה, יש פיל, יש קובה למעלה, יושבים 8 לוחמים, עם חיצים, עם כידונים, ואלה למטה באים, אברכים. הוא הביא את המזלג מהמטבח, זה זרק עליו גפיל טפיש, הוא זורק לו, אני יודע מה, קיגל לתוך העין. תגידו, מה אתם עושים צחוק? מה אתם עושים פה? לכו לכולל, תגידו לי, מה אתם? בוא נגיד להם דבר תורה, אחי, דבר תורה ליוונים. תגיד לי מה, רבי חננה, שיום יום אתם שלחו זכות ישראל, תגיד לי מה אתם, לכו הביתה, דוסים, אתם לא יודעים להילחם, לכו. רבותיי, ולא רק זה, פילים מלומדי מלחמה. הפיל עצמו נלחם בך. אתם יודעים מה זה פיל מלומד מלחמה? זה לא פיל שלנו, זה פילים אפריקני. ראיתם פעם את הגודל שלו? מישהו פעם ראה בספארי את הפיל הרגיל? והאפריקני לידו? הפיל הרגיל פתאום נראה לידו כמו איזה הצעצוע שלו, משחק איתו. מרים אותו, שם אותו שם. אתם יודעים איזה פיל אפריקני? הוא ענק, ענק, 3.5 מטר גובה, רק האוזן שלו, זה מהתקרה עד למטה. האוזן שלו עושה ככה, אתה עף הצידה, מהרוח של האוזניים שלו. אתם יודעים איזה גודל? פיל מלומד מלחמה, הוא רץ לבן אדם, תופס אותו עם האף, ורח על לטילת לולב, וזורק אותו הביתה. הוא עובר ליד בן אדם, עם הרגל שלו מטה, דורך לו על הראש. אתם יודעים על מה מדובר? כל אלה רבותיי למדו מול עם ישראל. רבים ביד מעטים. אז יש מישהו שיכול לבוא ללחם עם הבורא? אני שואל. עוד בארץ שלנו? ממש לא.
אנחנו קצת מדומיינים וקצת נבלים יותר מדי. לא, לא האטום של איראן, ולא המזבלה של חיזבאללה, ולא כולם הביתה. חבר'ה, יש לנו, ודבר אלוקנו יקום לעולם. יש כאן אבא גדול שלנו, שאנחנו נטיב להתבונן ונדע. נצוץ אחד יוצא מהמפוח שלך, ושורף את כולם. איך? בית יעקב אש ובית יוסף להבה. יעקב זה אש של תורה, ויוסף הצדיק זה להבה של להילחם בעבירה. שתי הדברים בעלו יחד, אף אחד לא יכול לעמוד מולם. מישהו קדוש ושומר עצמו בקדושה, מול כל התאוות של הרחוב, ולא עושה חשבון לאף אחד. הוא מנצח את כל הדרך. בעולם יהיה בעזרנו. וזכה אותנו בעזרת השם תשובה שלמה ואמיתית. תעלות ולהתעלות בתורה בירת שמיים תאורה. כל אשר נעשה נצליח, אמן כן יהי רצון.